המעשיות של משה. ומי יכול לענות לי על זה? ממה הילדים מפחדים בבית הספר? משום דבר! אלה בכלל ההורים שמפחדים מאספות ההורים. ולילדים שלומדים שם, הדבר הכי מפחיד הוא המבחן שיבדוק את כל הידע שלהם. קחו את ארצ'י בתור הדוגמה המושלמת. כשהוא שמע שהוא צריך לעבור מבחן, הוא התחיל לראות כמו עלה ברוח. ואז הוא גילה שהמבחן בודק את הידע שלו בהיסטוריה. זה היה סיוט אמיתי. הוא ממש לא אהב ללמוד היסטוריה. הוא לא רצה לשנן מקומות, את כל השמות והתאריכים. כל כך הרבה דברים שצריך לזכור. וזאת הייתה הסיבה לכך שהדבר שקרה לו היה ממש מפחיד ומצמרר. זה קרה בסתיו, בערב גשור. על השולחן היה ספר היסטוריה פתוח. ארצ'י ניסה לקרוא בו, אבל נרדם שוב ושוב. הוא ידע שיש לו מבחן למחרת. זה משעמם כל כך, מה אני צריך לעשות? הוא חשב על זה. הוא העמיד פנים שהוא חולה. הוא קפץ לתוך המיטה וכיסה את עצמו בשמיכה. הוא נשאר במיטה דקות אחדות. ואז הוא שמע שמישהו התקדם אליו. ארצ'י התיישב על המיטה והביט בתשומת לב. ממש לפניו עמד רופא שנעץ בו מבט כמו נץ. אם אתה באמת חולה, אני אצטרך לטפל בך ובמהרה. אם אתה עדיין תרגיש לא טוב, אני כנראה אצטרך לפעול מיד. הרעמים הדהדו, כל הברקים הבריקו. זה היה מפחיד, כמו הסיוט הכי גרוע. ארצ'י התעופף באוויר, ופתאום הוא היה איפשהו. אבל זה ממש לא נראה כמו בית החולים המקומי. ארצ'י, שלא היה טיפש, הבחין שהחדר הוא בית הספר שלו. היו שם שלושה מורים מבית הספר, לבושים כמו יצורים מוזרים. הם נראו די קודרים, כאילו שהם ציפו לו. הייתה שם מורה בסמלה יפה, שיצאה הישר משיעורי היסטוריה. זה נראה כאילו שהיא משחקת מלכת מצרים, קליאופטרה. לידה דמות אדירה, כמו מנהל בית הספר, אבל גדול יותר. קיסר, השליט הגדול של רומא, שממש הרגיש בבית. ואז הגיע המחנך, כמובן, כשהוא רוכב על הסוס שלו. הוא החליט ללבוש תחפושת של נפוליאון. לאחר מכן, המורים הסתכלו זה בזה ללא טיפה של חמלה. ואז באו לטפל בילד המסכן בגלל כל השקרים שלו. אתה לא חולה, אל תתכחש לזה. זאת לא הצגה, זה לא מחזה. אתה תסכים עכשיו לבקשה. נגרום לך לעשות את המבחן ללא דחייה. תענה על כל השאלות ותראה מה למדת ועל מה תענה. כל הנושאים האלה תסתכלו מיד. הוסברו בספר ובחומר הנלמד. מוחו היה מלא במחשבות איומות, לכן דבריו היו מלאים בשקיעות. קליאופטרה, או עדה בכל עת, זה הנהר בטיבט. אני אוהב עוגת נפוליאון. אני יכול לאכול אותה בלי לישון. כל עוגת גבינה ממש טובה. זה סוג האוכל הנפלא. והתשובה הזאת לא הייתה תקפה. קיסר זה סלט טעים. גבינה, אנשובי, חסה וקרוטונים. אפילו אופים יוסיפו, זה מדהים. הכעס של קליאופטרה השתלט עליה, ולכן היא כמעט נחנקה מהמים. ואז הקיסר צעק מרוב עצבים, נגרש אותו שכולנו מתפטרים. בונפרט, בלי לומר מילה, זרק הצידה את חרבו הנאמנה, תפס את הגלובוס שהיה מולו, ועם כל הכוח והסמכות שברשותו, הרים אותו מעל הראש. ארצ'י קפץ מהמיטה מבלי שיפסיק לחשוש.
איזה סיוט נורא! עוד רגע קצר ואני הייתי היסטוריה! זה מה שארצ'י חשב. וכדי למנוע סיוטים היסטוריים בעתיד, ארצ'י החליט ללמוד למבחן שלו. איך ילד יכול להתגבר על מלאכים ומלכות, קיסרים וגנרלים? אך ורק באמצעות ידע רב. היי, שלום לכם! בא לכם לצפות במשהו מבדר? אז לחצו כאן, וגם ירשמו כמנויים לערוץ, לחצו על הפעמון, ואז תהיו הראשונים להתעדכן על כל החידושים. זהו, אני חייבת לזוז. דוב, חכה!